נעבור למחקר חדש ומטריד לא פחות שנערך על עכברים ומצא כי השומן הרווי המצוי במזונות מעובדים רבים ובהם הפיצה וההמבורגר עלול לזלוג למוח ולגרום לתסמיני דיכאון. אנחנו אומרים שלום, בוקר טוב למרין ליבמן, פסיכולוגית קלינית, בוקר טוב. בוקר טוב. אני רק חושב על העכברים האלה שכאילו... אכלו כל היום פיצה. אמנם זה עכברי מעבדה וזה עצוב כשלעצמו. זה נכון, אני מסכימה. אבל... לפחות להיות כזה שבודק את ההמבורגר ואת הפיצה. ואת הפיצה, בדיוק. אז מרין, מה, ג'אנק פוד עלול לגרום לדיכאון? תחושות דיכאון? אז קודם כל, אני רוצה לומר שהמחקר הזה ככה הוא חדשני מבחינת מה שהוא אומר. כי עד היום אנחנו רגילים בעצם לחשוב שדיכאון מוביל לשינוי קיצוני בהרגלי האכילה, ואז אנשים פונים לאכילה רגשית, וכולי וכולי. אז אני לרגע, אני קראתי את המחקר הזה, אני קראתי את התגובות אליו, אז אני רוצה לרגע לעשות סדר, ברשותכם. כשאנחנו בודקים דיכאון, יש המון קריטריונים. אחד מהם זה שינוי קיצוני בהרגלי האכילה. אז יש כאלה שיפנו לאכילה רגשית, יש כאלה שבאמת ככה ינסו להפיג את הצער ואת היגון באמצעות אוכל. יש כאלה שאצלם זה יבוא לידי ביטוי דווקא בירידה בתיאבון. אז נכון, אז לא כל מי שיוכל, לא כל מי שיהיה בדיכאון, בהכרח יפנה ככה לאכילה. מה שפה זה מעניין זה ש... ככה מדברים על זה ש... האכילה משפיעה על מצב הרוח. הביצה מתהפכת מהתרנגולת. נכון. עד היום דיברו על זה שהאכילה, יש סוגי מזון שטובים לבריאות, יש סוגי מזון שלא טובים לבריאות. כאן מה שהחידוש הוא שזה בעצם משפיע על מצב הרוח. אוקיי. איך ולמה? אז זהו. אז יש את ההסברים הפיזיולוגיים לפי המחקר ששומן רווי מגיע למוח, פוגע בתפקוד של ההיפותלמוס, שזה החלק במוח שככה אחראי על הרגשות שלנו, ובעצם פוגע בתפקוד, ואז בעצם מתפתח דיכאון. וואלה. אפשר לחשוב על סיבה פסיכולוגית גם, ככה, תחשבו על זה שהאכילה... נכון, האכילה גורמת להשמנת יתר, ואז יש תחושה דכדוך, ותחושה ככה, ככה פגיעה בדימוי עצמי, חוויה שלנו כאנשים שהם ככה, אנחנו במין מצב של חוסר שליטה, פגיעה בדימוי הגוף, אז בעצם יש כאן כמה כיוונים לחשוב עליהם. אבל בעצם אוכל הוא לא דווקא משהו שייצור נחמה ויפחיד דיכאון? אז זה מה... זה מה שאנחנו רגילים לחשוב, נכון? זה מה שרומנטי בתוכניות הריאליטי של האוכל, נראה לי. מה שאנחנו יודעים בעבודה הקלינית זה ש... ככה אומרים, לטווח ארוך זה לא בריא, אבל אני רוצה לומר שלא רק לטווח ארוך, כי עוד לפני שהאדם סוגר את פחית הגלידה, את קופסת הגלידה ושם אותו במקרר, הוא כבר מתחיל להרגיש לא בסדר. הוא מתחרט. כי כבר, בדיוק, תחושת החרטה, שמן, נקיפות המצפון, חוויה לא נעימה, חוויה של חוסר שליטה. אז אמרת שהמקור נמצא בשומן הרווי. זה מה שהמחקר אומר, שזה באמת כיוון מעניין. מה זה שומן רווי, אם כבר אנחנו מדברים על זה? זה שומן מהחי, יש לנו בלתי רווי, שזה שמנים מהצומח, יש להם הרבה יתרונות בריאותיים, ולאחרונה קצת יורדים מהאשמת השומן הרווי בכל המחלות, אז זה לא כזה דבר נורא. ואני גם חייבת להגיד שאולי, אם אני יכולה לשלב למישהי משולש של פיצה לארוחת ערב כל יום, וזה שהיא לא צריכה להימנע מזה לגמרי, זה מה שיעשה אותה הכי שמחה בעולם, אז אולי לא בהכרח זה עלול לעשות לה דיכאון. אז אנחנו כן מדברים פה על שילוב של גוף ונפש. אני משערת שרגעים כאלה גם צריכים להיות מגובים בטיפול. בדיוק. בהחלט. שילוב של גוף ונפש, ואנחנו מכירים את זה. אני רוצה להגיד ככה, הרמב״ם כבר לפני 800 שנה דיבר על זה שיהיו מזונותינו, תרופותינו, תרופותינו, מזונותינו. זאת הקשר בין גוף נפש ידוע ומוכר. ושוב, מה שכאן מעניין זה שפתאום מדברים על זה גם שהמצב הרגשי קשור. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן ככה מדברים, נכון, מזון בריא, מזון לא בריא, לגוף, מדברים על חולי פיזי. ופה, ככה, באמת, זה פתאום מעניין לחשוב על זה שזה משפיע גם על המצב הרגשי. אז יש, איך בדקו את זה עם העכברים? כן, אני גם תהיה, אני משנה להם המצב רוח. בדקו את המצב הכי, מדדים כימיים אצלם? כן, אז זאת אומרת, זה מה שאני מניחה, אין דרך אחרת לבדוק ככה קשה לדבר איתם. כמה בא להם לרוץ על הגלגל. להתבאס על ה... בדיוק. כן, להתבאס. אז מה אנחנו למדים מזה? שהכל מינונים, הכל כמויות? אני חושבת שהכל מינונים וכמויות בסופו של דבר, נכון? מינונים וכמויות, וכן, נכון, המחקרים האלה לא מתאימים לכל אחד, זאת אומרת, לא כל מי שיוכל יהיה בדיכאון. לא כולנו עכברים. אגב, איפה ערכו את המחקר הזה? מדינה? לפי מה שאני יודע, בגלאזגו. אהה, אוקיי. בסדר, אנחנו...